סמי השותק ודפק על השולחן, זה לא נראה כזה נכון סתם לעזוק את הבן אדם. סיור מוחות, סתירות צרחות וחקירות באיומים, מאז ברח מכאן ל100 שערים. היה זה בוקר יום ראשון, ניידת 100 שוטרים פשטו על גג בהרצליה, בחנות התכשיטים מצאו אותו ישן ברחובים, תיק מלא בירוקים, והוא טען שזה בכלל מהימורים. אז מה איתך סמי, למה אמרת בחיים הכל משחק של שקרים? עדיף לחיות, עדיף לנסות לחסות, עד שהאושר יבוא, עד שהאושר יבוא, עד שהאושר יבוא, עד שהאושר יבוא. אז בסמי לשופט, הוא לא אחד שיקנה, הוא לא אחד שיזמר. אז הוא נכנס 20 שנה, עכשיו כולם שם מכבדים, קוראים לו סמי השותק. הוא רק שמר טוב על התיק, והוא בפנים וכל השאר בחוץ. מה איתך סמי, למה אמרת בחיים הכל משחק של שקרים? עדיף לחיות, עדיף לנסות לחסות, עד שהאושר יבוא, עד שהאושר יבוא, עד שהאושר יבוא, עד שהאושר יבוא. עברו 5 שנים בכלא, בין צינוק לעכברים, עכשיו הוא סמי כמו כולם. הוא כבר נמאס לו להסתיר, הפיל את משה המגמגם, את רחל השכנה, כן הוא מחר הוא משתחרר מחברים ובחזקת עד מדינה. כן הוא הפך את מדינה, כן הוא הפך את מדינה, כן הוא הפך את מדינה, כן הוא הפך את מדינה. הכל זמני יא סמי, עדיף לחיות, עדיף לנסות לחסות, עד שהאושר יבוא, עד